לזוז, לזוז ברגליים, מייקל, לזוז, דוד, לראות את הג'אב שלך. Move the jab. לזוז, מייקל, לזוז, לזוז. לא להישאר במקום. לזוז, דוד, אתה עומד, לזוז. לא להישאר במקום, כל הזמן לרקוד. כל הזמן לרקוד. לזוז, לזוז ברגליים. לזוז, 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 לא לעמוד, לא לעמוד. כן, בדיוק, בדיוק. לזוז ברגליים. לזוז, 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 ראש מצד לצד, כן. כל הזמן, ראש מצד לצד, לא לעמוד. לא לרדת לפני המכה, לזוז ברגליים. לזוז ברגליים. מייקל, לזוז, מייקל, תנסה להתחמק. תנסה להתחמק, אל תעמוד. אתה לא חומק, או, זה מה שאני רוצה, כן. מצוין. לזוז, כן, מייקל, לזוז. לזוז, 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 לעבוד. מהירות, סטוקו, מהירות, תזרוק את הימין מהר. מהר, טוקו, עם מהירות, אתה עומד במקום, אתה לא תצליח. לא לעמוד, לא לעמוד. עם יותר, יותר חיים, יותר מהירות. צא מהפינה, צא מהפינה כבר. אתה יכול גם להתחמק מהימין, טוקו. נסה להתחמק ממנו. כן. לא אחורה, לצד.
מצוין. הלאה, הלאה, לעבוד. בם, בם. אחד, שתיים, רד. הלאה, הלאה, הלאה. ספיד, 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 הלאה. כן. ספיד. הלאה, הלאה, עם מהירות, עם מהירות, קדימה. מייקל, אתה לא מתחמק מהימין שלו. כן, הלאה, עם מהירות. בם, בם, צא. כן.